אם עשיתי פוקוס קודם? פוקוס זה דבר שמשתנה כל הזמן. פתח שירות הבניין עם הבלון, יחד. אני רוצה להתאם לי, לא נתן לי. לא, אני רוצה... קם רבה, בא לביתו ותבעה לאשתו. אמרה, מי היה בבית הדין? אמר לה, חומה על מנותו של אביה. יצאה אחריה, הכתה אותה במנעול של ארגז, עד שהוציאתה מן העיר. אמרה לה, הרג כך שלושה. ובאת להרוג עוד אחד.